לילה טוב מאוד לכולכם, אך כמה טוב להיות פה גם הערב. אוטוטו שבת, ריח הצ'ונט כבר עולה באפנו, וכהרגלנו בדי חמישי, אנחנו נסגור יחד את השבוע עם רב מכובד. הלילה יהיה פה הרב אביחי קצין, רב קהילות ברעננה וחבר ארגון קהלים, שייתן לנו מחוכמתו ויעזור לנו להתכונן לשבת פרשת וישלח, הבאה עלינו לטובה. וגם הסטנדאפיסטית נויה מנדל תהיה פה ותרים לנו את האווירה. עוד מעט גם ניכנס לקצב, אבל בינתיים העניין הזה תופס את רוב כותרות הלילה. הכנסת מתפזרת? כן, לא, מה קורה? מתפזרים? לא, מה הולך? לא יודע מה קורה, אבל אין ברירה, אנחנו חייבים להיאסף. אם כבר בחירות, אז בואו נבחר בטוב, נשים את הדגש על החיובי, על האור, נגיד תודה על מה שיש, ולפנינו עוד ימים מרגשים וטובים, אנחנו בוחרים לשים עליהם דווקא את הזרקור. היום השלושה בדצמבר בו מצוין היום הבינלאומי לזכויות אנשים עם מוגבלות כמובן. זה גם היום זה הלוגו שלהם, כן? זה גם היום של ההוקרה לנכי ופצועי צהל. וגם ביום הזה אנחנו נציין שחיים כיום כ-1,493,000 ו-100 אנשים עם מוגבלות מכל מיני סוגים, ואין לנו אלא לעצור לרגע, להצדיע לכם ולכן, אחינו ואחיותינו היקרים, שבכל בוקר בוחרים מחדש בחיים, מלמדים אותנו איך כוח, רצון ואמונה יכולים לסחוף קדימה, לא רק אתכם, גם את כולנו ביחד. עוד יומיים יחול י"ט בכסלו, חג הגאולה, שזה גם הפנימיות שלנו, איך אנחנו יכולים באמת לחפש את הגאולה בעצמנו, ואז גם להתחבר אחד לשני. יום שחרורו של האדמו"ר הזקן, רבי שניאור זלמן מלאדי, שהשתחרר מבית האסורים. ראש השנה לחסידות! כמה טוב שהחסידות נפוצה לכל עבר. באמת קשה לדמיין את העולם בלי טישים, בלי לחיימים, בלי ריקודים, התוועדויות, לחיים לחיים, וכמובן בלי לעסוק בפנימיות התורה ובנפש האדם, ברוך השם, שקיצרו לבעל התניא שליש, והתאפשר לנו ליהנות מהאור הזה שהוא הפיץ החוצה והפיץ את מעיינותיו לכל עבר. היום המיוחד הזה מצוין בכל שנה באירוע צמאה. מה חשבתם? ככה סתם, שכזה נגיף יכול לעצור את האירוע העולמי הזה, לעצור את חסידות חב"ד? מה פתאום? תחשבו שוב. אתם כנראה לא יודעים שאי אפשר להתעסק עם חב"ד, כמו שנאמר, וכאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ. האירוע הזה הולך להיות הפעם גדול ואינטרנטי במיוחד, אם תרצו ויראלי, אם מותר להשתמש במילה הזאת, עם עשרות אומנים, עשרות אלפי צופים ברחבי העולם, ואפילו מחוות טיק טוק מרגשת. בואו ניתן קצת מוזיקה ונפגוש את רפי נתן, הדי-ג'יי. יו, יו, די-ג'יי רפי, מה קורה? הכל טוב, מן. איזה כיף שאתה פה. ברוך השם. הגעת בריקוד? תמיד. כן, עצרו אותי משטרה בדרך, אתה לא מבין. תשמע, עשית ריקוד מדהים לכבוד אירוע צמאה. אנחנו תכף נראה קטע ממנו. קודם כל, איך זה התחיל כל הדבר הזה? ספר לנו במילה אפילו על האירוע, אירוע צמאה, מי שבמקרה עוד לא יודע. היזם של האירוע הענק הזה, הפרויקט המדהים הזה, זה הרב משה שילת, שהוא יזם את הרעיון, וזה כבר קורה כמה שנים, וכל שנה, קהלים מכל העולם, מכל המדינה, מגיעים לראות את ההופעות של צמאה, מפיק מוזיקלי נאור קרמי, פשוט נותן עבודה מדהימה. והבמאי? הבמאי האלוף, יעקב אסרף. בלעדיו זה לא היה קורה. והשנה זה בזום. השנה זה הולך להיות שונה. הקהל הוא חלק כל כך קריטי מהמופע של צמאה, והשנה לא יכלנו לוותר על הסיפור הזה. חשבנו איך אנחנו גורמים לאנשים בסלון שלהם לרקוד. איך אנחנו גורמים להם לקום. איך מדביקים? זה בדיוק הזמן. בוא נדבק במשהו חיובי, בקצב. אז אמרנו, אנחנו הולכים על זה. אני, יעקב, התקשר אליי, אמר לי, תשמע, יש לי ויז'ן, יש לי רעיון, בוא נרים אנשים מהבית. אנחנו צריכים להרים אותם מהכיסא, שירקדו. ואז באתם עם החזון של ריקוד ממש. של ריקוד לאחד השירים, אמתי, שמדבר על ממש לפרוץ החוצה, לתת לחסידות לפרוץ בעולם, ועשינו את זה מריקוד. אז רגע, תשמע, אי אפשר לדבר על ריקוד בלי לראות משהו, בוא נראה איזה משהו ככה, תראו לנו. יא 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 יא
יש שם עוד הרבה דברים מסובכים, זה על פני מספר דקות אפילו. נכון, זה שלוש דקות. אתגרתם את הצופים ממש. נכון, אבל אני אגיד לך מה, אמרנו, בוא נלך על זה, בוא נעוף עם זה עם כל הכוח, ואנחנו מקבלים, תקשיב, סרטונים, לא מהם, לא מישראל, מכל העולם, קיבלנו סרטונים. הנה, אנחנו רואים עכשיו ברכם מיד, בואו, תראו לנו גם מה קורה. אירופה. אנשים בשלג. בולגריה, סרביה. במדבריות, בדובאי. בית ספר, זה פשוט בלתי אמן. הנה, זה לא מהחרמון. זה סרביה. אוקיי, זה מבולגריה. אופה, זה כבר נראה לי בית שמש. סתם, לא יודע, אין לי מושג. זה רופא צבאי גדול, שחסרה לו רגל. והוא רקד את כל הריקוד. רופא צבאי. תקשיב, אני אומר לך. אתה יודע שעוד מעט תהיה פה גם רב שחסרה לו רגל, זה באמת יום היום, יום מיוחד גם לנכי צהל, ואנחנו נדבר על זה, על אנשים שהם חיים את הנס כל רגע. אז אני רוצה להגיד לך שקיבלנו סרטונים ממועדון נוער, שבתוך המועדון נוער אתה רואה חילונים, דתיים, ילדים, בוגרים, רבנים, רוקדים את הריקוד הזה ביחד, זה מרגש עד כדי דמעות, זה לראות מאחד. איך זה מחבר, זה מאחד, זה מחבר, במיוחד בתקופה כזו של קורונה, ושל, זה פשוט, זה לא יאמן כמה זה חדר ללב של האנשים. מדהים לראות. זה אומר, יש את זה במילים, ויש גם בשפת הגוף, והקצב, והמוזיקה, הניגון אנחנו יודעים אפילו גבוה מזה. מוזיקה מחברת בין אנשים, ריקוד עוד יותר. ובוודאי בעל התניה, אנחנו יודעים שכל האירוע הזה זה בעצם לכבוד זה, נכון? זה חג החסידות, תת כיסלב, חג הגאולה, ראש השנה לחסידות, חג גדול שיוצא בשבת, והאירוע במוצ"ש הקרוב, כאן בערוץ 20, ב-8. בוא נעשה פרומו ככה סתם, בוא נעשה, אוקיי? אוקיי, let's go. ו... יאו, תבואו במוצ"ש, יהיה דבש, תבואו במוצ"ש. תודה רבה לדי-ג'יי רפי היקר, תהיו עם צמה במוצ"ש ב-8, כאן בערוץ 20. וכבר נמצא איתי כאן הרב אביחי קצין, רב קהילות ברעננה וחבר ארגון קהלים, הרב אביחי היקר. מה שלומך? הסרט המסכה? או, כמה אור! ועוד זיו פניך. קודם כל, גיל, אתה יודע איזה תענוג זה לבוא. ולראות אותך, ופה כתוב לילה טוב בעוד. איזה תוכנית. איזה כיף, ראית? ברכות, ברכות. אנשים לא מאמינים בבית שזה אמיתי, חושבים שזה סתם איזה זה, הופה. הרבה ברכות. אגב, רפי הקודם היה תלמיד שלי. תראה מה זה. אבל אני אדבר, לא אז... לא, תשמע, רבים תלמידיך ברחבי הארץ, חינכת דורות, ברוך השם. ותשמע, אנחנו, ככה באמת, זה גם יום, השגחה פרטית, אם כבר... היום זה גם יום ההוקרה לנכי צה"ל ונפגעי פעולות האיבה. נכון. ואתה, אם אפשר, נס מהלך. אוטוטו חנוכה, אבל אתה נס אמיתי. נס קפה. כן, האמת היא שאני בדרך כלל לא מספר את זה. זה משהו יודע, פודיטיבי. זה בינינו, אבל בינינו. זה, כיוון שאני יודע, אתה גיל לך, אי אפשר להגיד לא. תבורך, איזה אי כיף. אי אפשר להגיד לא. תודה. אבל אז נכון, זה באמת מה, משהו אז מה כיוון. היה, נכון. אנחנו אז בואו נצעד אחורה. הימים, ימי, מה שנקרא אז מלחמת שלום הגליל, זה השלג, מאוחר יותר מלחמת לבנון הראשונה, אנחנו לא ידענו שזה מלחמת לבנון הראשונה, היינו פלוגה של בחורי ישיבות הסדר, האמת היא שהשתחררנו קצת לפני המלחמה, לשלושה שבועות, אבל אז פרצה המלחמה, וגויסנו בשנית, אני אספר את כל ההשתלשלות, היינו בפרברי בירות, ובשלב מסוים, בשבת, שאחרי 9 באב, התקבלה ידיעה שנהג טנק נפצע בתוככי בירות, ונהג טנק צריך להחליף אותו. אני הייתי המועמד היחיד, ונלקחתי ברכב, האמת היא אולי זו פעם ראשונה בחיי שיצא לי לנסוע בשבת, כאדם בוגר, מצווה כמובן, ואז נכנסתי, הגעתי לאיזו מבנה, שמבנה גדול, יפה, מפוארים, לובי מאוד יפה, בתוכנו שכנה פלוגת צנחנים, שאני אף פעם לא יודע אם זה 202 או 890, אני לא יודע, כן, נסלח. ודבר מעניין, ככה ראיתי את המיטה של אותו אחד, ככה, בכניסה. הוא שכב, ראיתי לפי השק שינה, עם הראש בצד הזה, ברגליים. אני החלטתי משום מה, הפוך. התלבטתי גם אם להיכנס פנימה, לא משנה, לא הכל. שמרתי וזה,
יום למחרת כל הזמן היו רעשים של הפגזות, פתאום ביום ראשון אחר הצהריים אני שומע בום, אבל בום, ואז אני מרגיש שאני מתעופף לצד השני של החדר. ואם לקח לי שניות להבין מה שקרה, אז אני שומע מישהו צועק, אמך שמם, נקטעה לו הרגל. ואז אני רואה שרגלי נקטעה במקום, עושים לי חושפי מורקים, מעלים אותי לקומה שנייה, באותם רגעים אני הולך לומר שחשתי בין ארץ לשמיים. ממש. בין ארץ לשמיים. מה רואים באותו רגע? רואים שאין. אין אור, אין, מה? שכאילו זה לא, איבדת את ההכרה? תראה, המון עשן בחדר. לקח זמן עד שאיבדתי את ההכרה, ואז נלקחתי במסוק לבית החולים. מעניין, פעם אחת בחיים טסתי במסוק, גם אז ישנתי. והגעתי לרמב"ם, סיפור שלם. ואז היה משהו... ואז למחרת התברר הדבר המפתיע הבא. אני מאוד הופתעתי ש... מה שאין, אין, אבל מה שיש, ברוך השם, שום דבר, חוץ מהמשקפיים שהתנפצו לי. ואז הסתבר שפשוט מה שקרה הוא הדבר הבא. אנחנו גם רואים את הידיעה בעיתון, שאתה כבר אחרי הטיסה. אבל אני עוד אחזור אולי לפני זה. כן. לרגע, 24 שעות לפני שנפצעתי, יצאתי לשמירה. אני מוכרח להודות, זה לא הכי מותר, אבל 4 שעות. לקחתי גם חומש. ישבתי על נגמש. עוד תרתי משמע, מה שנקרא. וישבתי על נגמש, ואז עבר צלם של עיתון מעריב, שמואל רחמני קראו לו, אני חושב שכבר לא חי, וצילם כיוון שמצא חן בעיניו... תרום האירוע, זו התמונה, זו התמונה. מצא חן בעיניו שהנה, מאחור זו כנסייה, חייל, לומד תורה, בבירות, בתוכרי בירות. אמא שלי אומרת תמיד שסימנח הרגל מוסתרת עם קנה ה... וברוך השם, עכשיו, למחרת הסתבר להם, וזה הופיע בטו באב, כאילו 3 ימים מאוחר יותר, לאחר מכן הסתבר שבאמת... הופעת בעיתון נוסף. כן, זהו. כיוון שהסתבר להם הסיפור שאני נמצא בזה, והתברר שהפגז קטע את הרגל ולא התפוצץ. הפגז עומד, נכון. על ידו יש שני אנשים. אחד מהם הוא בחור ששמו בני חיים, מאוחר יותר איבד את ידו. אחרי שאני באתי דרגים. כן, הוא, כן, נכון, הוא איבד... השתחררנו באותו יום, אתה יודע מתי, אני מדבר על שכחה פרטית. גם באותו יום השתחררתם? בחנוכה. כן. תשמעו, זה באמת... הבחור מצד ימין, אגב, הוא אחר כך חיפש אותי ומצא אותי וסיפר לי את כל הסיפור, איך בדיוק הייתה התרחשות. תשמע, אבל ברוך השם... אנחנו לא טוטו בחנוכה, אבל אנחנו גם בשבת י' את כסלו, חג הגאולה, ראש השנה לחסידות. ברוך השם. שמע, אתה חי, אתה חושב... איך אמר לי... שאתה חי את נס מדי יום, כאילו פגש לא פוצץ. בוודאי, זאת אומרת, אין ספק שהדבר הזה נותן משמעות לחייך. זאת אומרת, כשאתה מרגיש שחייך ניתנו לך, ממש כך במתנה, אז אין ספק שאתה חש צורך של לעשות משהו בחיים שלך, אבל לא סתם שהם יעברו על ידך. אז איך אמר לי אחד מראשי הישיבות, נפטר כבר, אמר לי פעם, הלל הזקן אמר שאפשר ללמוד את כל התורה כולה על רגל אחת. תשמע, איך אפשר להתייחס? אדם שיש לו ניסיון בניסים, נס, ניסיון, אנחנו גם יודעים שזה באותו, אתה מתרומם. איך אפשר להתייחס לקורונה בצורה ניסית? אפשר בכלל? תראה, אתה יודע מה? אתה יודע במה אני אענה לך? במילה אחת בפרשת השבוע. או, מילה אחת. יונתן רזאל עשה ממנה שלג. קטונתי. קטונתי. יעקב מתכונן למפגש עם עשיו, כן? והוא אומר, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת. בפשטות הכוונה היא, תשמע, אתה ריבונו של עולם, כמו שהיום כל המנהיגים, כולם אומרים קטונתי, כן? אני לא ראוי, אני לא ראוי, ככה הם אומרים, נכון? קטונתי, אינני ראוי. בפשטות, קטונתי מכל החסדים, עשית לי כל כך הרבה חסדים, אני לא ראוי לזה, אני קטן מזה. יש בעולם החסידות, הנה מדברים על חסידות, יש הסבר אחר. קטונתי מכל החסדים וכל האמת. לאדם יש מצבים שבהם נראה לו הכל גדול, הכל מצליח, הכל יפה. ויש רגעים קטנים, לא הולך, לא מסתדר. יעקב אומר, אני מרגיש עכשיו ככה, אני יודע שגם זה מכל החסדים וכל האמת. מכל דבר, אנחנו צריכים ללמוד להפיק את הטוב. אני בטוח, ואנחנו גם רואים את זה, שיש הרבה דברים, תראו, זה לא קל. זה לא קל לנו, אני אומר את זה כרב של 2 קהילות, זה לא קל. זה אתגרים בכל החזית, אני לא מדבר שיש עכשיו אנשים שפרנסתם נפגעה בצורה נוראית, שיש אנשים שמתקשים, שיש אנשים זקנים שלא יכולים לצאת מהבית, כל מיני דברים, אין ספק שאנחנו מתמודדים עם קשיים. ומצד שני, אנחנו צריכים לראות מה אני יכול להיבנות, מה אני יכול... הנה, אני מחזיק עכשיו, כולנו עכשיו הרבה יותר בבית.
העברנו את הפוקוס, ולא למדו פה, לשם, לשם. שוברים קצת את... פתאום אנחנו רואים שבחתונה לא חייבים 5,000. יש, שאלתי אתמול מישהו, פגשתי, הוא אמר לי, מתחתן שבוע הבא, אמרתי לו, כמה? אמרתי, שתי קפסולות של 20. וואו, זה המון. עוד מעט תהיה פה נויה הסטנדאפיסטית, והיא חיתנה כמה ילדים השנה, והיא, אחד מהם זה ארבע דיר, מצאו מקום צנוע, לא הרבה אנשים. תשמע, נפגשים שני אחים אחרי תקופה, יעקב ועשיו. אומרים, יש שם חיבוק, וחבר, וישקהו, אז יש כאלה, אומרים, לא, הוא גם נשך אותו, יש פירוש אחד, ואז אמרו, עשו לו, עשו את צווארו שיש, כדי שלא יוכל להזיק לו. עשיו, שונא לי יעקב. כן, בכל זאת, אחים. והנה, בפגישה הזאת, בסדר, עבר יחסית בשלום, אומר לו, בוא איתי, לא, אני רוצה להיות עם הילדים, ללמוד. בכל זאת זה עבר בשלום. אולי גם לנו יש סיכוי. כן, בהחלט. תראה, באמת כואב הלב, באמת כואב הלב לראות, אתה יודע, כשיש לנו מאבקים כלפי חוץ, אני זוכר, אתה יודע, הנה, אחזור לימי לבנון הללו. אני זוכר איך שחלתי חצי שנה בתל השומר. אתה יודע, איזה אהבה, רק תן איזה, היו באים זה. אני זוכר, שייקה אופירה אגדי בא לבקר אותנו, כל מיני, אתה יודע, אתה רק תבוא, תעשה, וכו' וכו' וכו'. כן, באמת, אז אתה רואה, והנה פה יש לנו אויב, הוא לא פחות מר, הוא לא פחות קשה. על כיוון שזה לא מבחוץ, אז אנחנו פשוט אוכלים אחד את השני. זה כואב, באמת צריך להפוך את ה"ויאבק" קצת ל"ויחבק", ויהיה הרבה יותר טוב. יכול להיות גם שבאמת לא בכדי יוצא לנו עכשיו יוטט כיסף, יוצא בשבת בפרשה הזו, ו"וישלח", ואנחנו גם לומדים על הפנימיות באמת. כן, אבל תראה, אולי עוד דבר, אתה דברת על נס. אולי מפגש עם יעקב ועשיו משלים את התמונה. זאת אומרת, נס זה דבר גדול, נס זה דבר טוב. אתה יודע, אגב, אחד הדברים, נס, מה זה נס? אתה יודע, יש מאמר בתלמוד שאומר, אין בעל הנס מכיר בניסו. הרבה פעמים, אתה יודע, כך תראה את מדינת ישראל. אחרי שואה, אחרי זה, אנחנו לא יודעים להכיר בטובה, בנס הגדול הזה. בנס זה ניסיון, אם אתה מכיר, אז אתה עולה במדינת הנס. אמר לי פעם, אורי אליצור, זיכרונו לברכה, שהיה עורך מקור ראשון, המלכ"ל של ביבי, אז הוא אמר לי פעם, ואורצ'ה, אני חושב שהוא נפלא. הוא אמר, הלו, בעברית המילה נס, יש לה שתי משמעויות. אחת זה מיריקל, דבר על טבעי, אבל גם שאו ציון הנס נכון? בדגל. נכון? הנס זה התורן. אז הוא אמר, לפעמים, תראו, הולך הגדוד, ובראש הגדוד צועד, לא, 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 אני, מי? זה שלוקח את הדגל. נכון? הדגל הוא מאוד גבוה, כולם רואים את הדגל, חוץ ממי? אין בעל הנס. יפה. פה משחק מדהים. יפה, וגם הניסיון, אם אתה מצליח להתגבר, אתה מרומם על זה. הנס כמובן בא לתת לנו מודל, תראה, הנה הכל. אבל מצד שני, אסור לנו לסמוך עליו. יעקב מתכונן לעשיו, הוא מתכונן בשלוש חזיתות. אתה יודע, הוא לוקח את משרד הביטחון, הוא לוקח את משרד החוץ, הוא לוקח מלחמה, הוא לוקח דורון, והוא גם לוקח את משרד הדתות, תפילה. והנה, השילוב הזה מלמד אותנו מהי אמונה אמיתית. להתכונן. זה לא לעמוד ולהתפלל ולא לעשות כלום. אלא איך יש פסוק, וברכך בכל מעשה ידיך. צריך להתכונן. זאת אומרת, השילוב. אנחנו, איך אמר פרס, מלחמה, כאילו אין שלום, הסכם שלום ושלום, כן, גם פה. המאמין האמיתי לא סומך על הנס. הוא מתכונן. מתכונן, מתפלל, וגם הכי מתנות. גם מתפלל וגם... וואו, אז תשמע. אתה יודע, זה דבר אחד. כן? פה ממול, זה שערי צדק הישר, נכון? כן. שערי צדק היה רופא שקול דוקטור טיחו. קראתי פעם תיאור, איך דוקטור טיחו הולך לנתח עולה, ולפני זה שואל אותו, איך קוראים לאימא שלך, כדי להתפלל ולעשות לו מי שבא. אך, יפה. ואז אתה אומר, תגיד לי, מי הרופא? אתה הרופא, הרופא חול בשר. אין שום סתירה, מאמין חל בדיכוטומיה הזאת, שהוא מתפלל אליו. צריך גם מלמעלה ומאמץ מלמטה, גם השתדלות שלנו. וואה, רב קצין, היה תענוג, יכולים להכביר פה במילים. ואני מודה לך שבאת ושהערת את אולפנינו. בבקשה, תודה. לילה, תמיד. לילה טוב מאוד. לילה טוב מאוד, תמיד טוב לראות אותך. פרסומות, ומיד תהיה פה נויה מנדל עם צחוק ואושר. תהיו איתנו. הבת. טוב מאוד, וכבר היפה באדום, הסטנדאפיסטית נויה מנדל איתנו באולפן. תראי. עכשיו, לא הייתי... מציץ ונפגע. האמת, שמתי לב שיש כאלה שהמסכה עושה להם רק טוב, נכון?
באמת, הם מורידים את זה ואתה עושה... לא, לא, תחזיר, תחזיר. נכון. יש גם כאלה. יפה להם. האמת שבתקופה הזאת זה המסך האדום שלי. אומרים לי, קבלו אותה, ואז אני... טאטאם. יש בדיחה נחמדה שאסף אשטר ככה היגג כשהוא היה פה. סיפר לי שיש את התוכנית המסכה, זמר במסכה, נכון? אז צועקים, מי זה, מי זה? עכשיו יש אנשים שלא כל כך מוכרים, אז הם מורידים את המסכה וכל הכל... מי זה, מי זה, אחרי ה... עדיין, מי זה, מי זה, מי זה, ספנו. אבל המסכה הזאת, זה מטריף את השכל, אתה יודע? גם התקופה, הבת שלי, השבוע, סתם for example, הבת שלי השבוע אומרת לי, אמא, אני לא מרגישה טוב, נראה לי יש לי חום. אמרתי, לכי לסופר, תבדקי אם יש לך חום, מה את רוצה ממני? היום בסופר יש הכל, יש גם לחץ דם ליד העופות, יש הכל, הכל. אתה לא צריך לעמוד בתור לקופת חולים, אתה בא לשם. אבל מה השקיות, איך אתה מתמודד איתם בסופר? שקיות, אני רוצה לשים שקיות לירקות, אין לך את הליקלוק, אין לך את ה... נכון, גם בטפים, בעיתון, אני בא עם הזה וזה לא עובד. לא מתלקק לי, לא מתלקק לי. או שישימו פה איזה ספוגית, שיהיה לנו משהו שימציאו. נכון, לא חייבים פה אגב, יכולים לשים ספוגית, לא. אז הייתי בסופר השבוע, תקשיב צחוק. אז אחד ראה אותי, נאבקת, כאילו, לא, לא זה. אז הוא מסתכל, אומר לי, תקשיבי, תעשי מה שאני עושה, אני הולך ישר קודם כל למוצרי חלב, לוקח קרטון חלב מזיע, עושה את השליק ופותח, שליק ופותח. רעיון טוב. אמרתי לו, אתה גאון. ועוד מה הוא אמר לי, שכל ישראל חברים, הוא אומר לי, את יכולה לעשות אצלי את הלקלוק. תביא, ויש עליי. על חשבוני. איזה קנייה עשינו. זה אחדות. זה ערבות הדדית. דרך אגב, אפשר חלב, אפשר גם חלב סויה, חלב ללא גלוטן, למי שרגיש. נכון, גם קוטג' אגב זה עובד. אם אתה רק בלוח בפנים מה של הזה, אז אתה... קוטג' פחות. לא יעבוד קוטג'? במבה זה בטוח. במבה, אל תנסה. לא לנסות בבית, כן? גם לא נייר כסף, נייר שיוף. אגב, לנייר כסף יש כל מיני... לנייר כסף יש המון המון פלאות, אל תנסה בבית. לא, גם כסף יש לו. האמת שגם אם אתה מדבר על כסף, זה תקופה מאוד קשה כלכלית. תקשיב. כולנו פה יורדים מנכסינו, יורדים מדחי לבכי. אין כסף, אין כסף בבית. עכשיו, מי היחיד שיש להם עדיין כסף? נו, הילדים. הילדים, לילדים יש קופות, יש מטמונים. הם מגרו. יש חוגרים, כספים הילדים העצבנים. נכון. השבוע אני באמת עוזרת בבית, באתי לתת לה מזומן, בוא נע, אני בלי כסף. זה לא התקופה שיש לך כסף. קראת לבת שעבר, תביא. באתי, לא, הבן שלי, הוא התופעה, אמרתי לו, בוא רגע, זה מי זה כסף? הוא עושה לי, מה את לוקחת לי כסף? אמרתי לו, תביא לי, אני צריכה מזומן. איזה מבט עקה לי, לא, אמא, את לא מחזירה, את זה, את כאילו, זה. עכשיו, מה זה הכסף שלו? מאיפה יש להם כסף? מהעודף. נכון. אני מביאה לו כסף לקנות פיצה. אז הוא שומר את העודף. יש לו קופת עודפים, אתה מבין? פעם זה לא היה ככה. לא, פעם לא היה עודף. לא היה עודף. קיצור, בסוף שנוררתי ממנו איזה 100 שקל. עכשיו, מה קורה? הוא מחתים אותך על תפסים יותר גרוע מהבנק. הוא אומר לי ריביות, הוא אומר לי זה. תזכור. ואחר כך הם באים אליך, אמרו, זה יותר. הם לא באים אליך. הם אנשי עסקים כולם הקטנים האלה. לא רק כך, 100, לקחת, הנה, תחזיר. לא, אבא, זה היה 150. 150, אתה במצב טוב, איזה ריבית, איזה שוק אפור. הוא אומר לי, אמא, מה עם האלף שקל שאת חייבת לי? אמרתי, איך עושה את האפס למאה? לא הבנתי. אז הוא עושה לי, לא, אמא, זה לא רק זה. ואז מתחיל להצטבר לו אירוע שלקחת ממני וזה, ולא החזרת. ואז מה הוא מכניס לי? הוא אומר, את זוכרת, אמא, יום הולדת, רציתי אותי מצלמה? לא קנית בסוף מצלמה. הייתה על 400 שקל, חסך. 400. הוא רוצה את הכסף על המתנה שלא קניתי לו. שלא קנית לו, נכון? לגיטימי, אם התחייבת. אבל אנחנו, כשהם רוצים... סתם ילדיי שרואים בבית, לא, אני צוחק, זה כאילו שיחק. חס ושלום, זה שיחת חולים. לא הולך לקנות מה שלא קניתי והתחייבתי. חס ושלום, זה לא מה שאתם חושבים. אבל יש גם קטע בקניון, את הולך עם, נגיד, עם הילדה בקניון, נכון? זה. אמא, בבקשה, אמא, תקני לי. אמא, בבקשה, אמא, זה לא פייר. אמא, אני אומרת לה, זה, אמא, אמא. שלום מסוים, את נשברת, מה את אומרת לה? שאת מקני מהכסף שלך. במעבר חד. אני לא רוצה, אני לא... אני אוותר. לא משנה, לא משנה, כבר... אין, בנות, זה אותה גברת. יפה, אבל כן, זה יפה שיש קניון. גם לרגע נפתחו הקניונים, אז כולם הולכים עם הילדים, אין מקום. אנשים 3 שעות מחוץ לקניון, עומדים בתורים. זה משוגע, כאילו, מה יש כבר למצוא בקניון? נכון. אנשים, זה מה שהם מחפשים, מחפשים אנשים, הם לא רוצים להיות בבית. להידבק, להידבק, כאילו, לא בא להידבק, הם רוצים קרוב, לא סתם זה עולה כל הזמן. לא, המצב מבטטה, בטטה, וזה רק מחמיר המצב. שבוע, אני לא נעים לי לספר את זה, ובטח לא בשידור. נכבה את השידור, כן. הגעתי לשפל של השפל, לקחתי כסף מהקופת צדקה שיש לי בבית. אוקיי, זה חוקי? אני כאילו אספתי כסף לעצמי.
אני פתאום נהייתי אני הקבצן. אבל זה חייבים לזכור, אגב, להחזיר. ברור. לקופה. קחי מהילד, או מקופה אחרת. ברור. יש אנשים מעבירים מקופות. מה הדבר הבא? יבוא לי קבצן, אני אגיד לו, תביא לי. מה הפדיחה הבא שאני הולכת לי? שלא נדע. שלא נדע, וואו, שנדע רק בריאות ושמחה. אבל שיהיה שפע, תגיד לכולם. שיהיה שפע. שיהיה כסף, שלא יהיה פשע של ילדים לוקחים קופות, שיהיה רק שפע. נכון. זהו, כרגע אני חייבת לבן שלי מלא כסף. אז אנחנו מבקשים שתמחל ו... כן, נכון, יאללה. סליחה. אז נויה היקרה, תודה שהיית פה איתנו, תענוג, תודה. בכיף, באהבה, תודה. שיהיה שבת שלום. נויה מנדל, שבת שלום מבורך, חג גאולה שמח. אלוהי, מה שאלת עכשיו? מתי הבן שלי מתחתן? לא, מה שאלת? אתה יכול להפסיק להלחיץ? אני לא שאלתי את זה. אתה שאלת? לא, לא שאלתי, אני יודע גם איפה זה. יהיה בדיר שם, איפה שכל הבנות, כבר עשיתם שם קומבינה. תודה, נויה מנדל היקרה, תודה לרבה, לרב אביחי קצין שהיה פה, ולדיג'י רפי, אל תשכחו, צעמה במוצש, ב-8 בדיוק, אנחנו נהיה פה בשבוע הבא, עם הרבה הפתעות, עם עידן ניידיץ שיהיה פה, יהיה פה גם, מי עוד יהיה פה? הראל מויאל יהיה פה, יהיה פה גם שף קריטי, יהיה פה מלא דברים שמחים, עוד הרבה אומנים שלרגע שכחתי, אבל יהיה פה מאיר ובעיקר טוב מאוד, אז גם אתם, שתהיה לכם שבת שלום, חג גאולה שמח, ראש השנה, שיהיה רק בפנימיות ובחיצוניות, טוב מאוד ממש. לילה טוב.